מה קוד שידור משחק? אתה שולח את זה ליוטיוב? ברור. זה הראשון? הפספוסים? כן. לא. זה אנשים מתמגיע להם את זה. מה השם הערוצים האמיתיים של הערוץ? שמגיע להם לראות. כן. שמגיע לראות את הפספוסים. כן, וככה עשו לא, שקט! וככה עשו נקיות ושמתי. לא, למה עושים שם חתיכות של עוגיה? שמה. אני לוקח את השש שלי משמה. תמיד לי לקחת את תלך השש לשמה. שלי משמה. לשמה. לפה. כן, הצלחתי. טוב, תיקח, תראה. תיקח. אין לי לקחת. תסיס. לא, את ה... הנה. מה, אין פה את ציפי. אין פה את ציפי. רץ לתוך האזור. אני לא מפחד ממך בן אלף. כן, אני אקרא לו בן אלף. כמו שדניס קורא לו. עכשיו אתה קורא לו? ככה? דווקא בפספוסים אתה לא קראת לו בן אלף? ואתה החלטת לקרוא לו ציפי? לא, גם בפספוסים קראתי לו ככה. אבל מה לעשות, זה ככה קוראים לו, מה? זה לא השם שלו. אם דניס סתם אומר שזה השם שלו, זה השם שלו. כמו עם ירנביבי, עם ירנבי. בפופי פלייטיים. אם דניס מחליט שקוראים לו ירנביבי, קוראים לו ירנביבי. אם הוא מוסיף את נתניהו, גם זה עדיין. כי דניס סתם מחליט. אבל יש פה גם דף. וכמה אתה הולך להיות נגד בן אלף? כן, ככה קוראים לו, בכלל לא קוראים לו ציפי או משהו. קוראים לו פילה. כן. כן. לא קוראים לו בן אלף, קוראים לו פילה. סתם, לא קוראים לו פילה, קוראים לו פילה. מה זה? למה אני בתוך הראש שלו? עושה מה שלו? תכוון לי את זה. הוא לא רוצה. אתה לא לקחת את הביצה. כאן יש כאן ביצה. איפה? רד למטה. נו. לך לא תפס, הם כבר לקחו את זה. הם כבר לקחו את זה. כולנו מטומטמים. איפה? עשה לי ג'אמפ סקר. ג'אמפ! מי זה עושה את זה? תודה. קפוץ. הוא לא רוצה לעשות על הטלפון. אני רוצה שתחזיק את הטלפון. למה? אתה יכול ללכת, רק ללכת עכשיו. לשמה, תקפוץ. לשמה. לך לשמה. לא רק בעניין של ציפי, אני צריך להחזיק כסף. רגע, עכשיו אנחנו יכולים... עכשיו אני הולך, ביי. פטיש. טק. אבל גם תדע. פטיש, אתה הולך להרוס את הדברים, לפגוש את בן אלף ולהפיל אותו לרצפה. אלא אם יהיה את הבאג, ואז אנחנו לא נפיל אותו, כי אי אפשר להפיל אותו. תיקח את זה, זה בגלל שאני עשיתי את הטלפון ואני לא יכול. כן, אני גם לא יושב. כן. לא יכול לשבת כי אני עומד. אני חייב לעמוד. למה? כי אני חייב לראות מה קורה פה, ואני חייב לראות שאתה לא עשית שום בעיות. תעלה. אני מפחד. שלושתכם נגד בן אלף. שלושתכם נגד בן אלף. אני מפחד, אל תקפצו פה. אתם תמותו. כי זה מה שקרה. אוקיי, אתם כל הזמן קופצים פה. אוקיי, זה פעם ראשונה שאני עושה את זה. זה לא... שלא קופצים, שהולכים. לא. אדום, יופי. היא לבן. ירוק. אני דילגתי על זה, הנה ירוק, ורוד. זה לא אדום, זה כחול. זהו, הצלחנו. קחו את זה, יאללה. נוכל להילחם בך בן אלף. במשחק הקודם היה באג, ששמה, בשביל להפיל אותו, אני לחצתי על זה, וגם באותה שנייה הוא תפס אותי איכשהו, למרות שהפלתי אותו. אז או שזה הולך להרוג אותנו. ידעתי. אני ידעתי. זה באג. זה מטומטם לגמרי. זה מראה שאם נוגע בך זה לא קורה כלום. אם הוא קרוב אפילו,
אז אתה עדיין מת. תחזיק. למה? למה להחזיק? איך אתם מסתמנים? למה אתם מסתמנים? ככה. כשבאגים. הם בורחים. הוא ברחה בן אדם אחר. לא! הוא חושב שהוא לא הולך ללכת לשם. קפוץ. תירח, אידיוט. הקבע שנייה שהוא נוחת. שוף לשם, נלחץ. יש עוד כזה. גם הוא מפחד מפן 1000. הנה הוא מתקרב. רוץ. רוץ, רוץ! לא להסתכל אחורה. לא להסתכל אחורה. הוא לא מאחוריי, הוא לא מאחוריי. כי הוא מת! ניצחנו! ניצחון השני! ניצחנו! ניסיון השני! 6 דקות! יאללה, תחזיק את הטלפון. ניצחנו אותו! סיימתם את המשחק טכנית. אני עושה לו בקשת חברות. סיימתם את המשחק. כזה אין לנו. מה זה? יש לנו. שיט, אני למטה. נקפוץ. הנה, צריך לקחת את זה. נו. היא כאן מעלית מלמטה. כל פי היד. מה לא עשינו? אנחנו לא יכולים לעשות פה כלום. מה? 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 מה זה הבאג הזה? זה לא פאק. אז מה? אתם צריכים לעשות משהו. את מה? משהו. מה? תגיד לי. משהו כן. מה לא עשינו? אנחנו... מה זה אומר? אתה צריך כרטיס. אבל זה מחובה, לא צריך בשביל זה כרטיס שחור. סגול. הסגול זה בשביל חדר סודי. לא חלק מה... אתה צריך ללחוץ את זה. בוא נראה, אוקיי, אני לוחץ את זה. לוחץ? לא! לא לזה! על השחור? כן. לא! מה? הכפתור! הכל! איזה עגול? זה? כן. זה בשביל זה את הרחפן. את רחי. נו. נו. אז תלחצו את אני לא יכול לזמן אותו. מה? אני לא יכול להביא אותו לפה. אבל זה מה שהם אומרים. אבל אין, מה אני אמור לעשות? מה לא עשיתי? עשיתי הכל. מה? למה? הוא לא בא. הוא לא בא, אני לוחץ. הוא לא יבוא. הצהוב. מה הצהוב? צהוב אין שם הצהוב. ללחוץ על זה, זה יחזיר את זה לשמה. אנחנו לא צריכים את זה. הרחפן. אתה לא יחזיר את הרחפן, אני לחצתי על זה שהוא יבוא אליי, וזה לא... זה. תעצור את הסרטון שנייה, תעצור. יופי, אני לוקח חוקיה. איפה חוקיה שלי? אז זה היה באג והייתי צריך לקחת את הרצפה. אז כן. הנה, שנייה, שמה. הנה, כאן. אוקיי. יש לי באג, קח את זה כבר, קח. אל תטעה. זה הרבה יותר קצר מהסרטון של אינדה גיים. וזה עדיין מראה את הכל. אני לבד פה. כי השאר פשוט עזבו. היה עוד מישהו איתי? זה זאת לא בקשת חברות, אבל הוא לא יודע מה לעשות. וכן היה פה באג, צריך ללחוץ על השולחן, למרות שכבר לקחתי את הנייר הזה של הכרטיס טיסה, אז לא יודעת מה הייתי צריך לעשות. וזה היה חבוי, זה היה בשחור. תן לי להיכנס. גם היוצרים של בנבן, אני מפחד. מה, אני יכול... אוקיי. אני פשוט הולכת ומזה נבהל. רחי, לא, בוא איתי, אני מפחד. רחי! ג'מבו ג'וש. רחי, תשמור על רפאל, רחי! והנה רחי, אל תעזוב אותי. כזה לא עזבתי. אין עדיין חלק 2 בפורטנייט. איפה אתה? איפה הוא? קפוץ. קפוץ. אל תקפוץ, אין פה... איפה הוא? הנה הוא, שלום. אדוני, שלום. שלום. תתנשק
כידון. בם. ובסוף הוא חי, אני חי איכשהו. וגם הוא חי. הוא לא חי. כולם חיים, לא, גם חיים. כולם חיים. זהו? זהו. אני מקבל 20,000 לסוף לוקח כזה 10 דקות. 20,000 כל 10 דקות. אני אוהב את הרעיון הזה. כן, נכון. כן, זה ממש משהו. אוקיי, ביי, נצא. הנה, זה כל היוצרים של זה. יפה מאוד. אז זה כן נוכל. זה היה הסרטון להיום. אני מתכנן הרבה סרטונים וזהו. יש לה ערוץ שני. טאנוס שדו, שזהו, יש לי אותו כבר. הוא עבד, אבל כן, יונתן שינה את התמונה. אני רוצה להחזיר את זה לתמונה שהייתה מקודם, אבל כן, זה לא עבד. בינתיים. למה אתה יכול... לא, למה אתה לא יכול